אז אנחנו מדברים על המכבייה, הסתיימה, אלפי ספורטאים, ספורטאיות, כולם יהודים כנראה, היו כאן, שיחקו, נהנו, השיגו מדליות וחזרו לארצותיהם. הרעיון הוא כמובן להמשיך איכשהו את הקשר הזה. אז אנחנו בעניין הזה רוצים לדבר עם שלושה. הדס סילבר, שלום. הדס? עמית רובין? שלום. עם מי אנחנו, עם עמית? כן. אהלן. שלום. אני בסדר. את מאורט בנימינה, זה אומר שאת גרה בנימינה או בגבעת עדה או באזור? בגבעת עדה. אמרתי נכון. עולה לכיתה ט', איתנו בשיחה, הדס סילבר, שלום. שלום. אורט גוטמן נתניה, עולה ליוד, פעילת הסברה במכבייה, וגם כן אליה כהן, אתה איתנו? שלום וברכה בני. ממייסדי הפרויקט ישראל מתכוונת, אליך מתכוונת בקוף כמובן. בוא נתחיל איתך אולי אלי, תסביר איך ממשיכים את הקשר הזה שהתחיל כאן, מה עושים איתו הלאה באמצעות פעילי האינטרנט. הרעיון הוא פשוט מאוד, ישנו פרויקט ייחודי שחוגג בשנה עשור לקיומו, שמו כפי שאמרת ישראל מתכוונת אליך, קו"ף ו"ו. זהו פרויקט ייחודי של רשת אורט ישראל, שבו בני נוער ישראלים פונים לעמיתיהם בעולם, יוצרים קשרים ומסבירים את ישראל לאו דווקא מנקודת מבט רשמית או פוליטית, אלא מדברים על החיים, מדברים על המוזיקה, מדברים על החינוך, מדברים על חוגים, מדברים על עשייה, ורואים שהחיים שם וכאן הם די דומים. הרעיון במכבייה היה ש300 החברים הצעירים, תלמידים שעוברים הכשרה מאוד אינטנסיבית ברשת אורט בנושא הזה, החברים האלה פגשו את אלפי הספורטאים, עשו איתם מגוון פעילויות, אני מציע שהדס ועמית יספרו מה, מיד. ואחר כך, באמצעות הפייסבוק המפורסם והידוע, נמשך הקשר. וכך הם טבעו קשרים עם למעלה מ-2,500 ספורטאים, מלמעלה מ-50 מדינות, וכל כלי האינטרנט המוכרים והידועים עומדים לרשות הצעירים כאן, הצעירים שם, והקשר נמשך. הדס סילבר. כן. איך זה עובד? אהלן, שלום. תספרי, איך זה קורה בפועל? בפועל, קודם כל אנחנו מעלים כתבות לאתר שלנו באינטרנט. בפייסבוק אנחנו בלי הפסקה מעלים, כותבים, מדברים עם אנשים מחול, יש לנו, אנחנו דרך היוטיוב, דרך כל דרך אפשרית, אנחנו מנסים ליצור קשרים עם אנשים מחול, עם בני נוער בעיקר, ובעצם לדבר איתם, ליצור איתם קשר. באנגלית? באנגלית כמובן, כן. עמית רובין, מה למשל כתבת במכתב האחרון, פוסט, בפייסבוק? כלומר, בלי להיכנס לדברים שאתה יודע, צנעת הפרט, אבל איזה סוג של דברים? אני גמרתי עכשיו את השנה הראשונה בפרויקט, זאת אומרת, רק סיימתי את ההכשרה בעצם בלהיות כתבת, אבל בעקבות המכבייה כתבתי 2 כתבות, אחת שפורסם בקרוב, אחת על טיול שעברתי עם נבחרת דרום אפריקה בכדורסל במהלך המכבייה, ואחרת על מופע סיום שהתרחש לפני יומיים. מה מעניין אותם, אלה מהצד השני לדעתך, עמית? את מי? את בקשר מול אנשים מחוץ לישראל, נכון? נכון. מה להערכתך מעניין אותם לשמוע עלייך? העניינים האישיים או העניינים הלאומיים? כמו כל בני הנוער שאני מכירה לפחות, מה שמעניין אותם הם דברים כמו מפגשים חברתיים, כמו פעולות בצופים, כמו מוזיקה, הופעות. וכן מעניין אותם המצב בישראל, בכל זאת מי שבמכבייה הם כולם יהודים, וכן שאלו שאלות, אבל רוב ההתעניינות היא בעצם לראות שאנחנו בתור מי שנמצא בישראל, שאנחנו לא חיים כל הזמן במקלטים, כמו שהם מציגים הרבה פעמים ברחבי העולם. זה מדהים שהם עדיין חושבים את זה שאנחנו על גמלים, נכון? בכל אופן עברו כמה שנים מאז שהיה פה רק חול וחול, ועדיין הדימוי הזה ללא מעט אנשים נשאר תקוע בראש, בכל הרוחות. נכון, האמת שבמהלך המכבייה דיברתי עם נער, הוא סיפר לי שזו הפעם השנייה שלו בישראל, ושבפעם הראשונה שהוא הגיע הוא היה מופתע ממש, הוא לא הבין איך זה שיש פה טכנולוגיה, וציפה לראות אותנו רוכבים על גמל. אז שלחת את הגמל מהמוסך? כן, ממש. האמת שבטיול שהייתי במכבייה זו הייתה הפעם
הראשונה שלי בגמל, ברור שזה לא משהו שכל ישראלי עובד. הדס? כן. מה את שומעת מהצד השני? מה מעניין אותם? האמת שבעיקר מעניין אותם לשמוע איך הולכים החיים שלנו, לשמוע, והם מאוד שמחים לגלות שיש לנו שפה משותפת, למרות שאנחנו ממדינות שונות, מארצות, כאילו, ממקומות שונות לחלוטין. מאוד מעניין אותם לראות שיש לנו המון דברים אותו דבר, זאת אומרת, אנחנו גם בני נוער, אנחנו גם אוהבים לצאת, לבלות, אנחנו אוהבים לצחוק, ואנחנו אוהבים מוזיקה, ואיזה מוזיקה אנחנו אוהבים. המון התעניינות, המון. וגם את שומעת דעה קדומה מוטרפת על ישראל עם הגמלים וכל הסיפור? כן. כל הזמן במקלטים? האמת, הרוב האנשים שאני מדברת איתם לא יודעים על ישראל, זאת אומרת, מבחינתם, אנחנו גם מדינה במדבר, בלי כלום. והדעה שלהם היא מאוד תמימה, היא מאוד חסרת רקע. הם לא יודעים בדיוק מה לצפות, וזה כיף לשמוע את התגובות האלה של וואלה, גם לכם יש מקדונלדס, ויו, איזה מגניב, אנחנו אוהבים את המוזיקה, וכל מיני דברים כאלה. אלי הכהן, אתה המבוגר האחראי בשיחה הזאת. כן, אני חושב שהבנות תיארו נכון מאוד, אתה הזכרת את נושא הגמל, אז תשמע, מגוון השאלות שרצות באינטרנט סביב הנושא של ישראל כל פעם מפילות אותי מחדש. למשל, יש רכבת בישראל? יכול להיות דבר כזה? כלומר, באמת הדימוי הוא מדהים, ואגב, לא רק אנחנו מדברים כל הזמן על העולם היהודי ועל בני נוער יהודים, לא רק. הדימוי שקיים בחו"ל הוא מאוד מאוד קשה ובעייתי, והרעיון של הפרויקט הזה הוא לבוא ולומר, חברים יקרים, החיים שלנו כאן בארץ די דומים לשלכם. שימו לב, עגבניית השרי הומצאה כאן, והדיסק-און-קי הומצא כאן וכו' וכו', מגוון נושאים שהם באמת בגובה העיניים. לא, שוב, כמו שאמרתי בתחילת הדברים, לא במישור הפוליטי, לא במישור, אתה יודע, הפורמלי, הרשמי, אלא החיים עין בעין. מה הלאה? איך לוקחים את זה הלאה או שלא לוקחים את זה הלאה? זה פשוט נורא... לא, בהחלט לוקחים את זה הלאה. תראה, הפרויקט עצמו, צריך להבין, הוא לא עניין של מה בכך. בדרך כלל בני נוער, בעיקר בגילאים של בית הספר התיכון, הם מאוד מאוד דינמיים, וקורה הרבה פעמים שאתה יודע, עושים פעולה מסוימת, היה טוב ויפה, זונחים, ממשיכים הלאה. הרעיון בפרויקט הזה, שכפי שציינתי הוא כבר 10 שנים, הרעיון הוא ההתמדה, זה הסוד. וההתמדה הזאת מתבצעת בעזרת צוות יוצא מן הכלל שמוליך את הפרויקט בשורה ארוכה מאוד של מפגשים לאורך שנת הלימודים, בהרצאות, בסמינרים. החבר'ה שמשתתפים עוברים מיונים, לא כל אחד יכול להשתתף בפרויקט הזה, וכשאנחנו מדברים על רשת אורט אנחנו מדברים על למעלה מ-70 בתי ספר בכל חלקי הארץ. המפגשים הם מפגשים ארציים, כלומר כשהם מקבלים נניח הרצאה מדיפלומט או הרצאה ממומחה בתחום מסוים, הם נחשפים לחומרים חשובים מאוד שאחר כך באמצעותם הם ינהלו את הדיאלוג או את רב השיח באמצעות האינטרנט עם חברים מעבר לים. תשמע, כשמשרד החוץ שובת, אז זה דווקא לא רע. כן, אבל בוא נאמר שמומחים בנושא מדינת ישראל יש גם מחוץ למשרד החוץ, עם כל הכבוד והערכה, ויש המון כבוד והערכה. אין ספק. אבל הנושא עצמו הוא נושא שכפי שאמרתי, ההתמדה היא הסוד שלו, והטענת החבר'ה הצעירים בהרבה מאוד מידע, הרבה מאוד ידע, והרבה מאוד קשרים שהם מפתחים, אגב, בשלל שפות, לא רק באנגלית, אתה שאלת קודם, זה גם ברוסית, זה גם בספרדית, גם בצרפתית. אתה יודע, שינוי ענק אי אפשר לעשות עם הפרויקט הזה, אבל שינוי קטן בהחלט כן. הדס ועמית בונים עליכם הרבה, זה לא רק כדי שילמדו איזה מוזיקה אתם אוהבות, זה קצת יותר, אתם מוכנות לזה? הדס? סליחה, תחזור לשאלה? אני אומר, זה נחמד נורא שאת מחליפה מידע על המוזיקה החביבה עלייך, אבל רוצים שזה יתפתח לעוד מקומות. ספרי קצת על ישראל במובן היותר רחב שלה. את יודעת מה, אני אשאל אותך גם, זה אמור להוביל לפגישות אחרי זה? כלומר, לנסוע לשם? כן, אז אני אספר לך שהשיחות בדרך כלל מתחילות ממוזיקה, מתחילות ממפגשים חברתיים, אבל הן מהר מאוד מתגלגלות
לפוליטיקה, הן מאוד מאוד מגיעות למקומות האלה וזה בכיף מבחינתך פוליטיקה או שאין לך כוח לזה? לא, זה נושא שאני חושבת שמאוד חשוב לדבר עליו. כי אלי הכהן אומר שחשובה התמדה, אז אם זה לא היה בכיף, הייתי אומר, זה לא יחזיק מעמד הרבה זמן. את אומרת שזה נחמד לך להסביר. וכן, זה מאוד מעניין אותי לראות את התגובות, זה מאוד מעניין אותי לראות את השאלות, את הדברים את הדיון עצמו, אני גם מאוד אוהבת את הדיון עצמו. ולגבי המפגשים, אני בתקווה שאנשים שאני כן מדברת איתם מחו"ל, אם אני אצליח לנסוע לשם והם יצטרכו לי פה, אז אנחנו נעלה אחד לשני וניפגש ואני אראה להם בדיוק על מה אני מדברת. וכן, אוקיי, עמית? כן. איך זה מבחינתך? זה בכיף לדבר לא רק על מוזיקה ולא יודע, ואופנה, אלא גם שאלות קשות על ישראל? מעצבנות לפעמים? אם הם היו מעצבנות אותי, אני די בטוחה שלא הייתי משתתפת בפרויקט הזה, אבל... לא, כבדות אני מתכוון. זה חשוב לי להסביר שבאמת חשוב לי לראות שכולנו בני אדם בסך הכל, וכן, צריך להסביר להם מה קורה כאן, וזאת המטרה שלנו בעצם, ואני שמחה לעשות את זה. אגב, בני, בנקודה הזאת באמת לפעמים אתה שומע את בני הנוער מחו"ל או קורא בפייסבוק, הם עושים סלט מן העובדות שפשוט אתה נדהם. הם שומעים קצת פה וקצת שם והם עושים מין רציונל משלהם. לא יודע אם לומר, גם בארץ לפעמים הנוער עושה סלט. זה גם נכון. אבל אחד הדברים החשובים הוא פשוט להבהיר תמונה, להעמיד תמונה כפי שהיא. אחר כך תשפוט אם זה טוב או רע, אבל קודם כל תכיר את העובדות. מה למשל ככה סלט מוחלט שאנשים לא מבינים מי נגד מי אפילו נתקלת? נכון, זה בדיוק העניין. הם לא מבינים מי נגד מי. מה, במובן של ישראל מול העולם הערבי? מול העולם הערבי, אז מול מי בעולם הערבי ולמה הם פועלים בצורה כזאת ולא פועלים בצורה אחרת. והאויב, בוא תגדיר לי את האויב, עם מי אתם בשלום, עם מי אתם לא בשלום, עם מי אתם עושים כך, עם מי אתם עושים אחרת, איפה הטרור, האם הטרור הוא בערים שלכם, האם הטרור הוא בגבולות שלכם, פשוט באמת חוסר ידע מוחלט, והבהרת התמונה היא נורא חשובה במקרה הזה, גם אם התמונה היא קשה או היא גם לא ברורה לנו, אבל לפחות העובדות, שיכירו את העובדות. יפה, הדס ועמית, מילת סיום שלכם? אני שמחה מאוד שאני בפרויקט הזה, אני בטוחה שהוא ימשיך לעוד המון שנים כמו שהוא גמר עכשיו עשור, והמטרה שלו מאוד חשובה. כן. ואני חושבת שזה מאוד חשוב שהפרויקט הזה יגדל, כי מהתוצאות שאנחנו רואים הוא עושה רק טוב. אלי הכהן. ומילת תודה באמת לרשת אורט שהרימה כפפה שבתחילת הדרך, אתה יודע, אנשים לא היו בטוחים שהולכים על משהו רציני, אבל זה גדל לממדים שהיום כבר לא שואלים שאלות. ישראל מתכוונת אליך, שזה בקוף, I to Israel.